קודם כל שיהיו בן אדם מדהים, ואני מאחל לו שישאר אותו בן אדם צנוע וענב ומדהים כמו שהוא, עוד 28 עד 120. אני אוהב אותו מאוד ואני מאחל לו את כל האהבה וההצלחה שיש, כי מגיע לו. יש אנשים שפשוט מגיע להם, הוא אחד מהם. קודם כל אני מאוד שמחתי לראות שאבא שלו הגיע לכאן, כי זה היה... הייתה דרמה מאוד גדולה בלה-לה-לנד, ואני משוכנע שזה מתנה נפלאה ליום הולדת שלו. אבל מה שאני באופן אישי יכול לאחל לו זה שייצור מוזיקה שהוא מחובר אליה ושהוא אוהב אותה, ושגם הקהל יאהב, ואז הוא יהיה מאושר ביותר. אני ישי לוי רוצה לאחל לאתר שלכם החדש המון המון הצלחה. באותה הזדמנות אני אברך את הבן שלי שיר, ואני אאחל לכל הצופים באתר הזה מה שאני מאחל לבן שלי, ובסוף בסוף המון בריאות. אני מאחלת לו באמת המון הצלחה ופרנסה טובה ובריאות, ושימצא השנה את האישה שלו. איך ההרגשה? יום הולדת, חברים בדרך, איך זה לחגוג? התרגשות מאוד גדולה, האמת, אני לא רגיל לחגוג ימי הולדת, אני בדרך כלל ממש לא אוהב את זה, אבל סבבה, גיל 28 לחגוג יום הולדת עם כל החברים, כיף גדול. אתה מרגיש שהספקת לעשות את כל המטרות שהצבת על עצמך עד עכשיו, גם בתחום של חיי היום וגם בכלל בתחום של המוזיקה. הגשמת אותם? לא הגשמתי, אבל אני עכשיו עובד על זה שבגיל יותר מאוחר, את יודעת, אני אגשים את כל מה שאני רוצה להגשים. אבל אני מרגיש שאני בכיוון הנכון ואני בדרך הנכונה. אני שמעתי שיש פרויקט באמת של קריוקי שאתה עובד עליו עכשיו. כן, יש לי שיר שאני מאוד אוהב שנקרא יושב לבדי, ועלה לנו רעיון שככה לשמח איזה נער או נערה שישירו את השיר שלי בקריוקי, ומי שישיר אותו הכי יפה אז יקבל מתנה מאיתנו. אנחנו נבוא, נעשה לו שמח בבית עם כל החברים, בכיף.